טוב, זה איזשהו טוטוריאל, איזשהו הסבר איך אני עובד ברכבה שהיא בעצם חלק אחד. מה שרואים פה זה מתקן לכיפוף של תיל בשביל לייצר קפיץ זיגזג. כרגע זה פארט אחד שיש בו, הוא מולטי בודי פארט. אז אופן העבודה זה שאני אעלה את זה. אוקיי, אז אנחנו רואים שיש לנו פה כך וכך, כך וכך גופים. נתתי לכל גוף שם שמתאר מה התפקיד שלו ואם זה חיתוך לייזר, ממה זה עשוי. שני הפחים האלה זה חיתוך לייזר וזה זה חיתוך לייזר. אז רואים בבודי, שאחרי זה אני אצא ממנו גם את השם של החלק. בוטום פלייט, ST37 זרם למטר כפול 1 בסט. והעליון גם, אותו דבר. אחרי זה אני אראה איך אני עושה את זה בלייזר, כי אני צריך בלייזר, הכי תוך לייזר להתעלם להוציא רק את הקונטור של זה, לא משנה. כרגע הדבר הראשון שאני עושה, אני מחלק את זה לגופים, לחלקים שיהיו בהרכבה באמת. אז אנחנו רואים שהפלטה העליונה והפלטה התחתונה בשני הגושים האלה, וגם התותב הזה פה, הם חלק מהגוף, ופה מה שקורה למעלה זה הידית, תכף אני אסביר בדיוק, אני רק אשכפל פה, שכחתי זה בעצם מירור, שכחתי לשכפל פה זה חלק, אני אשכפל אותו תכף, רגע, אז פה לפקודה שלו מירור, בחרתי גם את הגוף הזה, עכשיו יש לנו את פה, אוקיי? יש לנו פה זה וזה וזה וזה, זה בעצם אותו דבר, ושני תותבים, לא משנה כרגע. אז עכשיו מה שאני עושה, אני בוחר את הגופים ששייכים נגיד לידית. אז לידית יש לנו את ה... זה לא זה, זה הפין, פושינג, סנטר פין, הפין המרכזי, ידית, הפין שמכופף, צלחת שמכופפת. ואם אני לא טועה זה הכל, תכף נראה, ואני עושה Add to New Folder, ואני קורא לזה Handle. ואז אני בוחר את כל היתר, קליק ימני, Insert into Add to New Folder, ואני קורא לזה Body. בואו נראה שלא טעיתי, אני עכשיו אעשה קליק ימני Hide Bodies, ואנחנו רואים שנשארנו רק עם החלקים של הידית. כלומר, יש פה כמה חלקים, אבל מבחינת הרכבה כל הדבר הזה זז ביחד. נעשה לזה show. אז אני יודע שיש לי פה שתי תיקיות, כל תיקייה עושה מכמה חלקים, אבל בהרכבה מתנהגים כגוף אחד. עכשיו אני אפתח פה את הדבר של הקונפיגורציות, נעשה קליק ימני, Add Derived Configuration, ואני אקרא לזה body. עכשיו מה שאני אעשה, אני אלך לעץ ואני אקח מה שכתוב handle ואני אעשה קליק ימני ואני אגיד delete. זה לא מוחק את הגופים, זה פקודה זה מוחק אותם כפקודה. כלומר עכשיו אני אעשה V, זה ימחק את כל הבודיז האלה, אבל אם אני רואה בעץ, אם אני אגרור את הפקודה הזאת למעלה והם יחזרו להיות קיימים, אוקיי? עכשיו אני שוב פעם הולך דיפולט, אני חוזר לדיפולט, שזה, בוא נקרא לדיפולט אסמבלי. זה מייצג איך שנראית הרכבה. אני עוד פעם קליק ימני, Add Derived Configuration, ואני אקרא לזה Handle. עכשיו אני אלך עוד פעם לבודי, אני אבחור את הבודי עכשיו, קליק ימני על התיקייה של הבודי ודיליט. אוקיי, עכשיו מה שאני אעשה, יש לנו פה שתי קונפיגורציות, אחת של החלק של הידית והשנייה של הבודי. עכשיו אני הולך ונמצא בבודי, קודם כל נעשה סייב, ואז אני אומר לו make assembly from part.
ברגע שאני אומר לו yes, הוא כבר מכניס לתוך ההרכבה את הקונפיגורציה שהייתי בה, והיא במצב ברירת מחדל, היא ב-fixed, היא עומדת. עכשיו, מה שאני אעשה, אני אשמור את זה, כדי לא להסתבך, אני אגיד לו כאילו שהוא פארט, ואני לא בדיקה נכונה. מנואל זיגזג ספרינג טול זה 3.1, אז קיבלתי את השם. עכשיו כמובן אני לא רוצה את זה כפרט, אני אחזור לאסמבלי יש לנו את זה, ועכשיו אני תופס עם הקונטרול, לוחץ קונטרול, לוחץ קליק רגיל ומושך את הגוף הזה שהכפלתי אותו בעצם. עכשיו אני נוגע בו, לא קליק ימני ולא כלום, פשוט נוגע בו והולך לפה, ואני אומר לו להציג לי את הקונפיגורציה של ההנדל. ועכשיו, אוקיי, אז אני רואה שאנחנו פה, אני תופס את זה, ואז אני שוב קונטרול ומשכפל אותו פעמיים. ואני אומר לזה להיות אליין לזה. והמשטח הזה, לגעת במשטח הזה. אז אותו דבר זה שיהיה קונצנטרית לפה, ושהמשטח הזה ייגע במשטח הזה. אוקיי, נשמור על זה. וזהו, זה המכשיר בעצם. זה המכשיר. עכשיו, כל מה שצריך להיות קשור בכל מה שצריך להיות קשור, לא משנה כמה אני אזיז פה, זה יזוז בהתאם לצורך. אם עכשיו אני רוצה לשנות משהו, סתם לדוגמה, אני רוצה לשנות, המכשיר הזה בנוי ככה שהמרחק בין הקודקודים האלה הוא יכול להשתנות. יש פה איזשהו אקצנטר כזה. כן, עושה רגע איזולייט. איזולייט, כן. יש פה איזשהו אקצנטר כזה, אני משחרר פה את הברגים, אבל אני יכול לשחק עם זה, ואני משנה את המרחק בין המרכזים. אז אני נכנס לסקאץ' הראשון, למשל. זה ה-leading sketch, שמגדיר את הגיאומטריות. אני עושה עליו דאבל קליק, וזה המרחק. כן, אני עכשיו אגדיל אותו ל-170 נגיד, אוקיי? אז לא שיניתי את ההרכבה, שיניתי את החלק. וזה זז, וההרכבה נשארת פעילה. זה הכול. וככה זה מאפשר לי, אפשר להבין שיש פה הרבה מאוד דברים שהם תלויים אחד בשני, כן? כי כל הפינים האלה, למשל, והתותבים האלה, זה עשוי בפקודות ריבול, והמידה של הפין הזה היא תלויה בבוקסה הזאת שתלויה. כלומר, הדברים פה קשורים אחד לשני. אם אני קושר את זה בהרכבה, יש ממש הרבה סיכוי שמשהו יזוז בהרכבה ואני אטעה באיזה מייטינג וזה ישפיע על חלק ממש. בתוך פער זה לא יכול לקרות. זהו.